البيت فيه معلول بين الصبر والتين، بالبال لما يجول وأتذكره من سنين، بفرفك إيدي وأقول أصحاب وين رايحين، الغربة مهما الطول حباب القلب راجعين. أنين ولدت بيافتي الناصر يافيع، المشبخة شلي بمكور من معلول. معلول زي كفر فلسطيني ليد نצרת شنهرس ب 48، والمشبخة شلي عبرا عليه يافتي الناصر نצרת. فب 48 كشهم عبروا ليافتي الناصر هم رجيشوا כמו פליטים. אני יכולה להעיד על עצמי עכשיו שאני מרגישה שאני פליטה. באמת? כן. עד היום? כן. איך זה מתבטא? זה מתבטא בזה שמ-48 עד היום, ביפתן נאסר למשל ביפיע, במועצה המקומית לא היה ראש מועצה שהוא ממעלול. אני אומרת את זה גם במובן החיובי. אני חושבת שיש סטטוס כאילו לאנשים שהם פליטים. כאילו סטטוס שהוא טוב, לא... יש את השייכות למקום, כאילו שהוא נלקח ב-48 ועדיין יש את התקווה לחזור לשם, יש את הקשר כאילו עם האדמה, יש את הקשר עם המקום הזה, יש חיבור בין הקהילה בגלל מה שקרה ב-48, אז כאילו זה... זאת אומרת, יש ממש קהילה של מעלות? יש קהילה, כן. כל שנה ביום השני של הפסחא יש טקס במעלול בכנסייה שבאמת הוא הטקס שמחבר בין הקהילה, ואני מדברת על הקהילה גם הנוצרית וגם המוסלמית. זה לא רק החג, זה גם החיבור של האנשים למקום. מה יש היום על האדמות של המשפחה שלך, נגיד? אין כלום. זה ריק. אנחנו קבוצה של צעירים ממעלול שהתארגנה לחשוב איך אנחנו מתכננים את השיבה למעלול וגם לתעד את הסיפורים שהיו ב-48. באמת, כשמדברים על השיבה ועל שיבת הפליטים, אז תמיד זה משהו קצת רומנטי כזה. הייתה לכם איזושהי מחשבה פרקטית לגבי איך זה יכול, איך אפשר לממש את השיבה, איך הקהילה הזאת יכולה לחזור ולגור שם? כן, אז אני מאוד מתחברת למשפט הזה שזה באמת משהו רומנטי, אוקיי? כי השיבה עוד לא התממשה. זה הכפר ההיסטורי, אנחנו כן רוצים לשמר אותו ולהחזיר אותו לאיך שהוא נראה. ומסביב, בגלל שהיינו 800, בין 600 ל-800, היום אנחנו 7,000, אז אין מקום לכל האנשים האלה ככה, בתנאים האלה, בית ליד בית. זה סרטוט של מפה בריטית, לפני 48, איך שזה נראה. ואם אני לוקחת את זה כאן, אז יש את השימור של מה שהיה ב-48, וליד יש את הבניינים הגדולים. כאילו שאתה מדבר ברומנטיקה של זכות השיבה, יש אנשים שיסכימו, יש אנשים שלא, אבל זה עדיין רומנטיקה ותיאורטי. שאתה מדבר ברמה של לרדת לקרקע ולהסביר לאנשים שהיינו ככה, והנה תכננו, אוקיי, יש לנו טיוטה לחשוב ברמה מחשבתית רק עכשיו איך זה ייראה, אז פתאום אנשים כן מקבלים את הדבר הזה. למה זה נגיד חשוב לך? כאילו שמעלול תיבנה מחדש והקהילה אני מניח תחיה שם, נכון? כאילו זה... לא בהכרח. לא בהכרח. אני לא חושבת שהעניין הוא באמת לחזור לשם, כאילו למקום ספציפית, לחיות שם, כי כל אחד עכשיו יכול לבחור איפה שהוא רוצה לחיות. העניין הוא שתנתן האופציה לאנשים, וזה חשוב ממקום אחר, ממקום כזה ש... לפלסטינים קם בתוך גבולות מדינת ישראל, צפוף. עיר אחת לא נבנתה, או כפר אחד לא נבנה מאז 48 עד היום. ויש את הספייס הזה, למה שאנשים לא יחזרו לשם? مستحيل بالبشوب يعني احنا هون من الصبح وبدنا يعني احنا اليوم جنة السنة جنة يعني سلمونا كهرباء يعني بنضوي يعني بدير تلفزيون جماعة تبرعوا فيها يعني تبرعوا فيها وكثر خيرهم يعني الحمد لله اول بكينا ما فيش من مره يعني زمان بكينا ما فيش ولاد تعاشوا يعني من دون كهرباء كنا نبدل من شيء لشيء يعني نجيب ضواء وهذول على البطاريات كنا ننام على عتمه يعني ما نسالش يعني موجودين اولاد اثنين وبنت قد ايه عمره 4 سنين اسمه حسين هذا يعني هسه بدنا مي بارد بنحط في البراد بنشرب يعني بالنسبة لأكل زيادة أكل بدي ظل يعني بنحطه يعني هذا هو خط مي ما فيش يعني لا غير تا يروحوا يعبوا في التنوكة ويجيبوا يعني يا ريت انهم دايما بيساعدوا في الكهرباء بيساعدوا في المي يعني
نضحك مع بعض الأخوة، نحضر مثلا مسلسل نمكن متابعينه حلقة عن حلقة، ثاني يوم نمكن نتحمس لتيجي الحلقة نحضرها، ثاني يوم هيك مثلا ماشي. مين الأبطال فيها يعني إيش شغلين؟ هم بيدافعوا عن وطنهم، مثلا اللي بكون لك بيهربوا هذول يعني مثلا بيمنعوهم يهربوا بريه البلد، يجيبوا إشي يصادروا إشي على يعني بلد. شرطيين هن مع الشرطه بس هم بيشتغلوا لحال، فكله اكشن وهذا يعني طخ وهذا طخ كل اكشن هذا كمان انا بحب هيك. في شيء طاقات يعني خفيفة عم نحضر بالنهار، بالليل ما بنحضر. تطفي الطاقة خلص من مرة، طاقة شمسية هي اللي بتضويها. لما تطفي خلص بتطفي كل شيء. الواحد بحب إنه يغير وقته، بحب يشوف وبحب يطلع يعني تريح نفسيا. يبقى في شغل وشايف كيف الحماس الواحد منه شو يحضر. بسرح في النعجات والمغرب بيجي بيشتغل فيهن، والصبح بناء المغرب بنام والصبح بكون بسرح. بس يعني انت صغير شغلك هالقد صعب، ليش ما ليش انت مش بالمدرسه؟ واحد يعني مثلنا احنا الواحد عايش في مصلحته عشان الطرق والهذا، الواحد ما بقدرش لا يصل مدارس ولا شيء. الواحد لما بده يروح على المدرسه يلبس له شغله عامله جلاط والدنيا منخفض وشتا والكتب ينبلين، وش اذا بدك تروح على معلم كان لك المعلم ليه هيك مبلين وليه هيك انت جلاطه وليه. سوينا الشارع تمنا نطلع عشان التراكترات والسيارات تفوتن، فأجي جربوا لنا يا مرتين يعني. مين جربها؟ اليهود. اليهود الجيش. يعني. الاحتلال. الاحتلال. فعشان إيش تركنا المدرسة؟ بأي صف تركت؟ لا خلصت 10 يعني بداية الأول ثانوي وما قريتش. إيش حدا بيدمش إنه دشر المدارس؟ لأنه المدارس هي علم. كنا لما نكبر بنعرف شو لك قدام نفكر. لأن الواحد درجات هي بالتفكير وبكبر عقله. فالمدرسة بتعلم كل سنة عن سنة بيزيد تفكيرك وبتتعلمه أكثر. وصلنا لتفكير في اللي احنا وصلنا للصف العاشر عشان هيك ما صحناش ان نكمل نتعلم اكثر. ערבים ויהודים יכולים להיות ביחד ויש להם הרבה מן המשותף, ורק החיים המשותפים יכולים לקרב בין שני העמים ולקרב את השלום ואת סוף הכיבוש. כל עוד יש ארגונים של חברה אזרחית שחותרים לשלום, לסיום של הסכסוך, לסיום מכובד, שיהיה חופש וכבוד ועצמאות לכולם, אז הפתרונות האלה צריך לקדם אותם. אם אני יכולה לאזרח מאבק ולא לחמש אותו, אני רואה בזה חובה. ארגונים רבים מנסים לקדם שלום ופתרון לסכסוך בדרכים שונות. הפגנות, כנסים, מעגלי דיון, פעולות ישירות, ואפילו אקטיביזם מקלדת. בשורה התחתונה, שלום עדיין אין. האסטרטגיות מתחלקות לדיאלוג ולהתנגדות משותפת. בכתבה זו נעסוק בפרספקטיבות השונות לגבי דיאלוג בתוך מחנה השלום הישראלי ובתפקידם של התורמים הבינלאומיים. ספיר רנדלמן, יושב ראש מחשבות של שלום, הפועל באסטרטגיה של דיאלוג, יוזם מעגלי דיון בין ישראלים לפלסטינים לסיום הסכסוך. לעומתו, עדה בילו, פעילה בתאיוש, קבוצה פועלת על ידי מאבק משותף של פלסטינים וישראלים בהתנגדות לכיבוש. אז מהי האסטרטגיה הנכונה? אני אוהב לדבר על שלום. שלום צריך לעשות, צריך לבנות וצריך לשמור. אתה לוקח ישראלים ופלסטינים אנשים רגילים, שאומרים, ההנהגות שלנו יש להם קשיים, אנחנו רוצים לנהל מסע ומתן כדי ללחוץ אותם. אני חושב שחלק מהסיפור של לנסות להגיע להסדר זה חייבים לערב את העמים, בלי העמים זה לא ילך. יש הנחיות מאוד ברורות של יועמ"ש איו"ש, מתי מותר לסגור שטח. מה שנותן את המוטיבציה בתאיוש זה שלדעתי יש לנו השפעה בשטח. יש עבודה, הולכים לשטח. יוצרים גם מעבר לפעילות הפוליטית, יוצרים איזשהו תשתית של חברה אזרחית. חוקרים באוניברסיטת קובנטרי באנגליה בחנו 40 ארגונים בישראל ובפלסטין הפועלים בשתי האסטרטגיות. דיאלוג אל מול מאבק משותף. המחקר בעצם בא לבדוק אפקטיביות של המפגשים בין פלסטינים וישראלים. האם הדיאלוג משמר את המצב, או האם הדיאלוג משנה אותו. כלומר, עד כמה מפגשי דיאלוג אכן מקדמים אפשרות לפתרון הסכסוך או לקץ הכיבוש. הדיאלוג מבחינת ספיר מכין את הקרקע הציבורית ליום שהמנהיגים יחתמו על הסכם שלום,
הוא נועד לשם שינוי עמדות בציבור. לא התחבקו פה חומוס וחיבוקים, דיברו על מחסומים. אמרו הישראלים לא מוכנים לפרק מחסומים, אמרו הפלסטינים אנחנו יכולים לחיות. אני באופן אישי הגעתי לכאן כשאני די בטוחה לפתרון של שתי מדינות, אבל פתאום חשבתי על זה שהמפגש הזה בין האנשים הוא כל כך חשוב. אולי נכריח את עצמנו לחיות ביחד, כולם שווי זכויות מדינה אחת, אולי בגלל שנחיה ביחד נהיה חייבים ללמוד איך לעשות את זה טוב. אני לא יודעת אם זה הפתרון, אבל זה פתח לי משהו שלא חשבתי עליו. עבור עדה, הדיאלוג שבעשייה משותפת הוא זה שיביא לשינוי במצב. אם 5,000 איש היום היו קמים והיו באים לפעילות, לא להפגנות, אלא פעילות יותר יומיומית, זה היה משתנה. אני לא חושבת שרוב האנשים פה רוצים להמשיך לראות את הסביבה מדממת. של תאיש באים איתנו, מנסים איתנו להיכנס לבוא לעבוד, לאדמה, כרגיל. פעמים גם נעצרים איתנו. וזה המצב. המחקר מראה כי השינוי קורה בשלוש רמות. ברמה האישית, ברמה הקהילתית וברמה הפוליטית. הטרנספורמציה הפוליטית-חברתית היא צריכה להיות הדבר המרכזי בפעילות הזאת. אם זה לא מוביל טרנספורמציה פוליטית חברתית, יש בעיה. אז שינוי קורה ברמה האישית, גם אצל נטע שהשתתפה בקונגרס העממי וגם אצל סעיד שפעילי תאיוש עוזרים לו. אבל האם ישנה טרנספורמציה פוליטית? האם ניתן לשנות את יחסי הכוח כאשר כל פעילות מצריכה שיתוף פעולה בגיוס כספים מקרנות בינלאומיות? מה תפקידן של הקרנות הללו בשינוי או שימור מערכות היחסים בין הכובש לנכבש? ראינו שכדי לקבל תמיכה כספית צריך שיתוף פעולה ישראלי ופלסטיני. ולהפתעתנו ראינו שרוב הארגונים הישראלים הם ארגונים מוכרים, מכובדים בחברה הישראלית, מבחינת ההשפעה שלהם, והארגונים הפלסטיניים הם יותר חלשים. והמסקנה שלנו הייתה שהשיתוף הפעולה הזה היה כאילו עלי טעינה. אז אנחנו במצב שבדיוק סוג של כיבוש חדש, במובן שאני שולט בתוכן, אני שולט בשיח, אני שולט בכתיבה, יש לי גם אפשרות, יש נגישות ל-EU ולמשרדים, וזה שימר את המצב שאנחנו רואים ונפגשים בו בגדה בתוך ישראל בין כובש לנכבש. הרבה מאוד קרנות מהקרנות הגדולות דורשות שפרויקט ייגמר בעשייה משותפת. שהמפגש לא יהיה מפגש לשם מפגש או דיאלוג לשם דיאלוג, בעיקר כדי שהישראלים לא ישתתפו במפגש כדי להסתכל בראי בבוקר ולהגיד וואלה, אני אחלה של בן אדם, אחלה של בת אדם, אני נפגשת עם פלסטיניות. קיום מפגשי דיאלוג תוך התעלמות מאי הסימטריה שביחסי הכוח בין הצדדים מהווה נורמליזציה של הכיבוש. מתוך המחקר של אוניברסיטת קובנטרי, עולה כי חלק מן הארגונים הפלסטינים, למרות שעקרונית אינם מתנגדים לדיאלוג, טוענים שהוא אינו אפקטיבי, ורק לחץ בינלאומי על ישראל יוכל ליצור מצב מאוזן יותר בין הכוחות. אך גם מאבק משותף אינו פשוט, ולכן מאתגר את הצדדים. קורה גם שאנשים לא רוצים לקרוא לנו לעזור להם. אין לי מה לומר, מבחינה מסוימת, תראי, יש בזה המון היגיון, כי כאילו אני הבעיה ואני הפתרון, אז יש מי שאומר, אני לא רוצה את הבעיה, אני לא רוצה את הפתרון שלך, אני רוצה לנהל את חיי לבד. ואני מבינה אותם, וגם זה מאוד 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 קשה לייצר שוויון אמיתי, תמיד אנחנו מול החייל יותר משפיעים, אנחנו מול המשטרה יותר משפיעים, אותנו משחררים יותר מהר, ממעצר, יש לנו יותר גב, אין ספק, הם צודקים ברמה מסוימת. מסקנות המחקר מעלות אם כך מספר ביקורות כלפי פעילויות דיאלוג. הן עוקפות את צורכי האוכלוסייה המדוקת ומשרתות רק את השחקנים החזקים ממילא. הן לא תורמות לאיזון אי-אסימטריה ביחסי הכוח בין הצדדים. אין להן יכולת השפעה מעבר לרמה האישית, והן תורמות לנורמליזציה של הכיבוש המתמשך. כל פעילות פלסטינית-ישראלית חשוב שהיא תכיר במקורות של הקונפליקט, ולא רק להתעסק בסימפטומס. חשוב שהצד הפלסטיני יהיה לו יותר שליטה בתכנון, בחשיבה, בעשייה של הפרויקטים האלה, ולא רק שותף
על איזה נייר, לא רק הם שותפים כדי לקבל את התמיכה הכספית. כי אם זה המוטב של השיתוף הפעולה, לדעתי זה לא יביא לא לשינוי, לא חברתי, לא פוליטי, לא אפילו ברמה האישית בין אנשים. מסקנות המחקר צריכות עוד לחלחל לתודעת מחנה השלום הישראלי. לא רק שצריך להכיר בשורשי הסכסוך העמוקים ובאי הסימטריה ביחסי הכוח, אלא להפנים, גם אם זה לא נעים, שלמרות הכוונות הטובות לקדם פיוס ושלום, אנחנו לא פעם משמרים מערכת יחסים של כובש ונכבש. משט החופש לעזה, שיצא לפני כחודשיים מנורווגיה וחלף על פני עשרות נמלים באירופה ובצפון אפריקה, נעצר היום על ידי חיל הים כ-50 מייל ימי מחופי עזה. גם אני הייתי במשט ולקחתי בו חלק במשך 3 שבועות בחודש מאי. עד לדקות האחרונות עוד שמרתי על קשר עם חבריי במשט, אך כרגע הקשר איתם עבד. אי הידיעה קשה לי אישית, כי מדובר בחברים וחברות, פעילי שלום, אנשים שכמוני מאמינים במאבק לא אלים. במהלך המשט קיבלו את פנינו בכל נמל פעילות ופעילים מקומיים, יחד עם נציגי הקהילה הפלסטינית. בכל נמל נפגשנו עם פוליטיקאים, ובמהלך כל המשט שמרנו על קשר עם פעילים ופעילות בעזה, שממתינים לקבל את הספינות ואת פני הפעילים. על הספינות יש חומרי חבישה ותרופות המיועדות לתושבי עזה. המשט נעצר כאמור בלב ים, במים הבינלאומיים. מדובר בספינות זרות, אזרחיות, לא חמושות, שלא מהוות כל סכנה. על כן, מדובר בשוד ים, במעשה פיראטי, בעבירה על הדין המריטימי הבינלאומי, בדיוק כמו שהסגר על עזה אינו חוקי ואינו אנושי. כמו בעבר, סביר להניח שצוות המשט יילקח לנמל אשדוד, והמדינה תעשה הכל על מנת לגרשם במהירות האפשרית. חוק הלאום קובע שלשפה הערבית יש מעמד מיוחד במדינת ישראל, וכי הסדרת השימוש בה תיקבע על פי חוק נפרד. כמו כן, החוק קובע שאין לפגוע במעמדה של השפה הערבית כפי שהייתה לפני שהחוק חוקק. נשמע סבבה, נכון? אבל למה יש פה מאות מפגינים ומפגינות ערבים ויהודים שבאו להביע את חששם למעמדה של השפה הערבית ואולי גם למעמדם של דוברי השפה הערבית הפלסטינים אזרחי מדינת ישראל? جيت لانه انا ضد القانون هذا قانون القوميه اللي هو بيصغر المواطن العربي في دوله اسرائيل بيحطنا بمرتبه اللي هي جدا تعال نحكي دنيئه انه هو بشكل عام او بشكل خاص اللي هو لليهود بس لليهود الاشي اللي احنا رافضينه انه هن حاطيننا نوع ثالث بالدوله لازم احنا نسترد حقوقنا لازم نرجع كل حقوقنا حقوق الاوم اجيا ونخكاك عبر بكنيست لصارينا وبعصم وبوجا بعوده الموتيت اليوم يوميت שלנו שבה אנחנו עובדים כדי להקים פה חברה שיותר שוויונית במרחבים שהם משותפים. المشكله في القانون انه بيعطي اطار قانوني وشرعي وقاعدي دستوريه للتمييز العنصري. ليش هون اللغه العربيه هي الرمزيه تبعت اللغه، هي الاداه والوسيله اللي بنعبر فيها عن احتجاجنا، مش لانه مطالبنا هي بس مساواه باللغه وانتهى الموضوع. الخوف מוציא באיזשהו מובן החוצה, באופן גלוי, אולי בוטה, אולי מטריס, את מה שכל אחד ידע שהמדינה והממשלה חושבת עליו, שבתשתית נמצאת גזענות. אני בתור יהודי לא צריך שיהיה כתוב לי בחוק איך הדגל שלי נראה ואיך ההמנון שלי נראה, ואני בטח לא צריך שיגידו לי שאני האזרח מספר אחד במדינה, ומי שהוא לא יהודי הוא נחשב פחות ממני.
כערב בעישו בדולת ישראל, אילו, כל ערבי אילו דור, ואינו יעבר ען اعتراضه عن هذا القانون مش بس بالحكي كمان بالافعال بالخطوات اللي هي العمليه ده لو سوجيه של שמרנות אל מול ליברליות ده لو سوجيه של ציונים אל מול פוסט או אנטי ציונים ده سوجيه של זכויות אדם פרופר مقولي واضحه انه احنا مع المساواه والتعايش والعيش المشترك بين الشعبين مع الحق الحقوق المتساوية الفردية والجماعية لكل طرف والمحفز كان له سن قانون القومية לחוק הלאום יש הרבה צדדים בעייתיים. מעמדה של שפה ערבית הוא באמת אחד מהם. את הבעייתיות ואת ההשלכות של חקיקת חוק ספציפי, זה קשה עדיין לאמוד. היי לוריתנה, לורת אל אלב, לורת אל רוח, לורת אל ג'סד. היי היא תורתנה, הווייתנה, מש רח נתחלה ענה. זכר יביבי, מש רח נתחלה ענה. לימדו אותי שאני דרוזית ישראלית. אוקיי, אבל אני מדברת בערבית. זו שפת האם שלי, זו התרבות שלי. אני פלסטיני והיא הידיעה. הדרוזים הם, הלאום שלהם הם פלסטינים. זה התחיל בבית, אבל אנחנו עכשיו לא ממש מדברים על זה. אין סתירה בין היותך דרוזי להיותך ערבי. זהו סיפור על אהבה, בגידה, אדמה ודם. סיפורו של מסע בעקבות הנרטיב הדרוזי, שכולנו כל כך אוהבים לדקלם, על הקשר המיוחד בינם לבין המדינה. מסע אל ארץ מסוכסכת ופגישה עם מציאות קשה ותורדת שאין בה זכר לברית דמים או שותפות גורל. ההתנגדות לחוק גיוס חובה לעדה הדרוזית והסרבנות לשרת בצבא אינם כך מסתבר דבר חדש. אבל יכולתי להתרשם שהמשקע הולך ומצטבר לאורך השנים של חיים משותפים כאן, רק מעצים את התופעה. בצבא, אז ב-1970, כשהיינו בטירונות, ועזר ויצמן הצהיר שפתרון בעיית הערבים בארץ ניתן לעשות על ידי טרנספר, והיינו במצב בתוך אוהלים, בתוך הבוץ והזה. ואז הביאו לנו את קטע העיתונות הזה, ועשינו מרד, ולא רצינו לשרת. אני הובלתי את המאבק הזה, רצו לשפוט אותי 7 שנים, אחר כך אמרו, אנחנו נוריד לך ל3, אחר כך הכניסו אותי לכלא 42 יום. אנחנו לא מרגישים ולא מאמינים שאנחנו אזרחים סוג בית. אנחנו ממש חלק בלתי נפרד מהמדינה ומהצבא ומכל מערכת החיים במדינה. המציאות טופחת על הפנים של הצעירים שלנו אחרי שהם פושטים את המדים. והם מגיעים ליישובים ולכפרים. ושם באמת, איך אומרים, מקבלים את הבומבה שלהם. זה לא אפליה רגילה, זה אפליה מיוחדת. למה מיוחדת? את כל הערבים, נגד כל הערבים יש אפליה, אבל נגד הדרוזים, בגלל שהם בכיס הקטן, האפליה יותר חזקה. זה לא ברק אובמה ולא ברק ברח, אה? אתה מכיר את זה? ברק ברח, אה? מאיפה ברח? תכף אני אברח. לא, חס וחלילה, אני מתכוון לברק ההוא, האהוד, שלא אהוד. קיבל 95% מקולות הבוחרים הערביים בבחירות לראשות הממשלה. אחרי זאת התעלם לחלוטין, מחק אותנו ולא ראה אותנו. אני שירתתי בזמנו בצהל בשנת 60, כן? קרן קיימת לישראל הפקיעה לי את האדמה שלי. הם לוקחים את החיילים, לוקחים את האדמה שלהם. אומרים לו, זה כמה שנים לא עבדתם באדמה הזאת. אם תיקח את נושא האדמות, הופקעו מהמגזר הערבי כ-80% מסך הכל האדמות של המגזר הערבי. מהדרוזים 83.5%.
על האדמות שלנו שנאסר עלינו להיכנס עליהם פה בגבול הצפון. כעבור שנים הקימו מצפה בשם מתת, ולמרבית האירוניה מתת כאילו אנחנו נתנו את זה מתנה לשכנים החדשים שבאו מן המרכז הרגוע. אסור לי לעבד את האדמה שלי על הגבול בטענה שזה אזור גבול. בד בבד מביאים מתיישב מן המרכז, יושב לי על האדמה שלי ושומר על ביטחון ישראל. הממסד כנראה לא תופס את עוצמת הכאב, ובמקום לסגור אפליה הוא מוסיף עוד יותר אפליה על אפליה. לא רק האדמות הופקו מהכפרים הדרוזים, אלא גם שטח השיפוט. כך יוצא שהארנונה השמנה מאזור התעשייה המתפתח של תפן תורם לסגסוגה של כפר ורדים ולא להישרדותם של ינוחג'ט והכפרים הסמוכים. הפקיעו את האזור הזה על ידי לחצים וכל מיני תככים על מנת לרצות את האיש הכי עשיר במדינה, סטף ורטיימר. מה המשמעות של הדבר הנורא הזה? פשוט מאוד. לוקחים מהכי עניים, הדרוזים הדפוקים, ונותנים להכי עשירים בארץ. זו החלטת ממשלה, החלטת כנסת וגם ממשלה, להשוות את דליה לדוגמה ליוקנעם, להשוות את עוספיה לנשר, ולהשוות ירקה לנהריה. וככה נתקבלה החלטה, ולצערי הרב לא עושים את זה. אני מאוד מצטער שמקבלי ההחלטות חושבים שמספיק לתת לדרוזים כבוד ולהגיד להם אתם חברים ואתם ידידים. יש הרבה דרוזים שאין להם היתרי בנייה, באים לבית המשפט, ובית המשפט נותן 200,000 שקל קנס לאבא שכול, לאבא שכול או אמא שכולה. במקום לסייע בדיור, הן באדמה, הן במשכנתה, הן בתמיכה, מצרים, עושים, מערימים קשיים, ובסוף תוקעים להם כנסות כאלה. הדבר הזה יביא לאש, אש שתאכל את כולם. ב-1956 התגייס המחזור הראשון של בני העדה הדרוזית תחת חוק גיוס חובה. תיתנו, תקבלו, אמרו להם אז. מסתבר שבמדינתנו הדמוקרטית בני עדה מסוימת צריכים לתת כדי לקבל את מה שמובן מאליו לבני העדה השלטת. והדרוזים נתנו, נתנו את היקר מכל, הזהות, הבנים והאדמה. ומה הם קיבלו?